כן? יש הלכה, מדבר על זה כבר אור החיים הקדוש. יש לנו כלל בהלכה. אם אדם, יש לו, נגיד, גביע מזהב, הוא לא יודע שזה זהב. הוא חשב שזה נחושת. זהב עולה 1,000 שקל. נחושת עולה 10 שקל. הוא חשב שזה נחושת, הוא מכר את זה ב10 שקל. מה הדין? המקח בטל. טעות. נכון? זה טעות. עכשיו, הכללים בזה, אם הוא מכר את זה בשישית יותר, זאת אומרת, ביותר משישית, מעל הסכום, או בפחות משישית, אז המקח בטל. שישית, המקח קיים, אבל צריך להחזיר את הכסף. פה יעקב אבינו קונה את הבכורה. בכורה זה דבר גדול מאוד. בגלל זה מגיע לו את הברכות. לכן הוא יכול היה להגיד, אנוכי עשה בכורך, כי הוא קנה את הבכורה. ולכל אורך הדורות, בני בכורי ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא. אנחנו הבכור. ובתמועת מה הוא מכר את זה? לחם נזיד עדשים. אז המקח בטל, זה הונאה. רמאות פה, מה זה? זה לא מחיר אמיתי. קושיה. אבל התירוץ הוא פשוט מאוד. אם, למשל, ילך מישהו לאפריקה, לג'ונגל, ויבואו שם כמה קושים פרימיטיביים שלא מבינים כלום, והוא יביא להם יהלומים, יגיד להם, אתם רוצים לקנות? הם יסתכלו על זה, מי צריך את זה? אם יביא להם תפוחי אדמה, הם יקנו. למה? הם מבינים בתפוחי אדמה, הם לא מבינים ביהלומים. זאת אומרת כך, הכלל הוא שאם בא בן אדם ואומר לי לא מעניין אותי מה המחיר בשוק, לי זה שווה כך וכך, אני מסכים, אני טוען שזה המחיר. מה עשיו אמר? הנה אנוכי הולך למות ולמה זה לי בכורה? לא מאמין, כפר, ביזה את הבכורה. כתוב ויהי וזה עשיו את הבכורה. זאת אומרת עשיו בא פה ומצהיר זה המחיר. כתוב בפסוק ויוכל וישת ויקום וילך. למה כתוב שעשיו הלך? בטח שהוא הלך, מה, הוא נשאר שם עד עולם? פחד שיתחרט. הוא פחד שיעקב יתחרט. הוא ברח מהר מהר לפני שיעקב יתחרט. הוא חשב הפוך, שיעקב נתן לו יותר ממה שזה שווה. אז אם ככה הוא חושב, אז המקח קיים. עכשיו יש כאן יסוד גדול מאוד שאנחנו צריכים ללמוד מזה. דבר שאנחנו מתייחסים אליו בבוז, שהוא לא שווה כלום, אז הוא באמת לא שווה כלום. דבר שמתייחסים אליו בכבוד גדול, בהערכה גדולה, ככל שאנחנו מכבדים אותו יותר, הוא גם שווה יותר. ולכן, כתוב מצד אחד, שכר מצווה והעלמה לקה. אין, הקדוש ברוך הוא לא נותן שכר של המצוות בעולם הזה. מצד שני, כתוב בפירוש בתורה, הוא משלם לשונאיו אל פניו להעבידו. הרשעים כן מקבלים שכר בעולם הזה. למה? אם אין שכר מצווה, למה הרשעים כן? התשובה היא פשוטה. אצל הרשעים, המצוות לא חשובות בעיניהם, אז השכר הוא קטן מאוד, אז הם יכולים לקבל בעולם הזה. אבל הצדיקים, השכר שלהם הוא כל כך, הם כל כך מכבדים ואוהבים את המצוות, כל כך חשוב השכר, אי אפשר לתת להם שכר בעולם הזה, כי זה גדול מאוד. ואני אספר לכם סיפור, תשמעו. היה